הגיע הזמן שמישהו יתחתן. כבר חשבתי שזה לא יקרה לעולם. על הכיפק מנדל, שיחקת אותה אליו. זה לא הולך לקרות לאף אחד בחבורה. באנו לחגוג, חברים ומשפחה, הולכים לשתות. אני הולכת להקיא, ובשביל הסבתא משפט בצרפתית. בגטה לבולנז'רי, זה מניפיק. אל הדורון ואורן מנדל, אתם הזוג הכי יפה בחתונה של מנדל. יוצאים ביחד כבר 36 שנים. מרגש לראות אתכם הערב מתחתנים. הכרתם מזמן ילד ג'ינג'י עם זקן, נערה יפה מעט ביישנית. מה אני אומר לה? הוא את עצמו שאל, והמשפט שהוא בחר לא הגיוני בכלל. אל הדורון ואורן מנדל, אתם הזוג הכי יפה בחתונה של מנדל. יוצאים ביחד כבר 36 שנים, מרגש לראות אתכם הערב מתחתנים. אף פעם לא נשקתי מי שעם טבעות, זה מה שהוא אמר, אלוהים איזה אידיוט. וישר היסטוריה, ספרו לנכדים. שמעתי שאלה בחודש השלישי, אל הדורון ואורן מנדל, אתם הזוג הכי יפה בחתונה של מנדל. יוצאים ביחד כבר 36 שנים, מבקש לראות אתכם הערב. אם יש דבר שאתה לא יודע, לאורן מנדל יש את התשובה, אל תשתגע. איך עובד בולדוזר? ממה עשוי חלל? למנדל יש תשובה לכל מה שתשאל. שנים מרגש לראות אתכם הערב מתחתנים.